לא רק לדחות, בדרך כלל מביאה תחייה גיאנה. אבל גיאנה יוגה נועדה להחזיר אותנו לחיבור הפנימי. זה ברור? אוקיי. ואז יש בקטי יוגה, שזה הציר המרכזי של הבאגבד גיטה. בקטי יוגה, שזה ההבנה היא, אוקיי, אז מי אני? אם נבין מי אני, מי אני באמת? אני מטבע של בקטי. אני מטבע של שירות, אהבה, נתינה. זה הטבע של עצמי. עכשיו, איך אנחנו יודעים שזה הטבע שלנו? כי יש תמירה. איך אנחנו מבינים שזה הטבע שלנו? כלומר, שמבחינה פילוסופית, הפילוסופיה אומרת, האחד, העליון, התרחב לרבים לצורך יחסים, ויחסים עם האחד זה הטבע שלנו, יחסים של נתינה, של אהבה, של שירות, וזה הטבע הנצחי שלנו. זאת האמירה הפילוסופית. אבל איך אנחנו בעולם הזה יכולים לדעת שזה נכון? זה מספק אושר. זה מספק אושר. זאת עובדה. ועל ידי התנסות אישית, זה מספק אושר מטבע הרבה יותר עמוק, שלא נדבר אנחנו לומדים לעשות דברים בלי ציפייה לגמול, אז זה מספק את האושר הגבוה ביותר. אז ככל שאנחנו נקיים יותר בנתינה שלנו, אנחנו יותר מסופקים. זאת ההבנה. כמה שמי שיכול להגיד, לא אני, ככל שאני לוקח יותר, אני יותר מסופק, אבל אנשים אומרים את זה, אבל אנחנו רואים, זאת אומרת, אפשר לראות שזה לא הופך אותם למאושרים, זה הופך אותם לקשים. אנחנו, כל עוד אנחנו חושבים שאנחנו הגוף הזה, מזדהים עם הגוף הזה, אגו, שאגו זה אני הגוף הזה, אגו זה אני זאת שפועלת בגוף הזה, והזהות שלי הזאת, אני הגוף הזה, מכתיבה את הפעולות שלי, והפעולות שלי יוצאות את הזהות שלי, זה אגו, לפי התפיסה הזאת. כל עוד אני שבויה בזהות גופנית, אגואית, אני... שוב, אני אומרת, אני זאת הנשמה הרוחנית. שאני אומרת, אני מתכוונת לנשמה הרוחנית. יש פה, אמרנו, יש פה שלוש רמות במערכת. הגוף, הגשמי, הנשמה, הנפש, או המיינד, אינטליגנציה ואגו, הגוף הסמוי, ויש אני, הנשמה הרוחנית הנצחית. כל עוד אני חושבת שאני הגוף הזה, הנשמה דבוקה לגוף הזה דרך הזדהות. וכל עוד אני מזדהה עם הגוף, אני יוצרת פעולות, יוצרת תגובות, אני, כל מה שאני עושה יוצר את המעגל האוטומטי הזה של פעולה, תגובה, פעולה, תגובה, ואני כמו צריכה להתגלגל בתוך זה. כאילו, אני נהלת, כמו אנחנו יושבים במכונית, אנחנו נוסעים עם המכונית. אותו דבר, כשאני יושבת בתוך ההזדהות הזאת, עם הגוף, אני פשוט נעה עם התנועה הקרמטית של המערכת. ואז אני מתה, אבל האמונות הסמויות שיושבות עדיין בגוף הסמוי מייצרות את הגוף החומרי הבא, מקבלות את, את התנאים לגוף החומרי הבא, והוא יוצר, זה ברור? המעגליות הזאת, אז המעגליות הזאת, המחזוריות הזאת, היא אינסופית. מה שיוגה עושה, היא מעוררת אותי, את הנשמה, להבין את הנפרדות שלי מהמערכת. וכשאני מבינה את הנפרדות שלי, אני לא מזוהה יותר עם המערכת, השימוש שאני עושה עם המערכת, עם הגוף, כבר לא יוצרת הדבעות הזדהותיות שייצרו את הגוף הבא. זה ברור? כלומר, אני עושה מעשה. באופן כללי, אם אני עושה מעשה במישור קרמטי, אני מזדהה איתו. וזה יוצר הדבעה. אני הגוף הזה שעשה את זה, אני כזאת, אני כזאת. אבל אם אני מבינה שהמעשה הזה, והתוצאות שלו הם הזדמנות לבחון, לצמוח, לראות, אני באמת רואה את הדברים ככה, אני רואה את עצמי משתמשת בגוף, בשירות, לא נוצרת הדבק, את ההזדהות עם הגוף, לכן לא נוצרת קרמה. זה ברור? לא נוצרות הדבעות קרמטיות. ואז אין יותר צורך להיוולד ולמות. אין יותר צורך להיות חלק מהמעגל הזה. אני, הנשמה הרוחנית, מתעוררת לטבע הרוחני הנצחי שלי.